טוב, אנחנו יוצאים למשימה החשובה ביותר בתולדות המסלול ב-20 שנה האחרונות. מי אתה מצלם? בכלל. יוצאים להקים את הסככה האולטימטיבית במסלול האולטימטיבי. יוצאים אל התופת. אל התופת, שנוכל להטיס בבני אדם. מדובר על סככה באורך של 15 מטרים, על 4 מטרים. כן ירבו. ואת ישבת על אבן? מנוחת הלוחם, שעוד לא לחם. טוב, יש. מי שרוצה, הספייס שלי להשכרה, כל שבועיים, מחיר מיוחד לחברי מועדון הסקל, 400 שקל ליום. באמת, תאמינו לי, לי זה עולה יותר.